סך הכל יום קסום, יום נחמד. קמתי מאוד מאוד מוקדם, זה כל כך מרגיש טוב לקום מוקדם. עד עכשיו עשיתי בערך כל מה שאני אוהב. שזה לא יותר מדי, אני אוהב להטיס אני אוהב לעשות מדיטציות. אני אוהב לאכול תפוחים. ואני אוהב טבע, אני עכשיו בטבע, אני כזה הייבריד, אני חצי באוטו וחצי בחוץ כזה, כי יש מלא זבובים, ומעצבנים קצת, אבל אני גם אותם אני אוהב, כי הם שותים לי את הזיעה, הם נקים אותי סוג של. וואלה גם, דפקתי שוב פעם תגלחת, למה הזקן הזה לא עושה לי טוב. אחרת יוצא לי פצעים וכאלה, אני אלך לרופא, נראה, נטפל בזה, נראה איך... חי... לא יודע, אני אעשה שאיבת פצעים. אני מבין שזה הלחץ, אני קצת בלחץ משטויות ודברים וצריך לשחרר את הלחץ. כאילו, הרגישתי שהעולם הזה הוא כזה בית משוגעים. אבל זה שוב, זה נקודת מבט, אני צריך לראות איך אפשר את הדברים היותר טובים. ברוך השם, אני בריא, אני שלם, אני בחתיהה אחת. אני עם אנרגיות יחסית, לא יודע, לא עזוב יחסית, אני עם אנרגיות חיוביות, הרבה מיינדסט. אני מברך את כל העולם הזה, שלכולם יהיה יום קסום, שיהיה יום מושלם. וואלה, מה אני אגיד? מה עוד נאמר שלא נאמר?

אה, שוואלה... אני חייב להמשיך ברוטינה שהתחלתי, שזה ספורט. לאכול בריא. להבין את עצמי יותר, להקשיב לעצמי, להבין למה אני פועל, איך אני פועל, מה המניעים שלי. להיות כמה שיותר כנה לעצמי ולסביבה שלי. וזה קצת, קצת קשה לי, כי אני... לא שאני לא יודע מי אני, אבל במובן מסוים כזה אני לא סגור על עצמי. אז צריך טיפה יותר להיסגר על עצמי, להיות יותר אמיץ, לעשות יותר פעולות, להישאר נקי. וואי, זה באמת כאילו משהו... אני נקי מסמים 86, וש... 86 ימים, נראה לי שיש לנו נקי. ווואלה um, זה מרגיש היום טוב, אתמול חג הרצח, אבל היום... ש... הצגה של החיים, באמת הצגה של החיים, כאילו... בא לי לבכות מאורך כאילו, זה, זה חופש, שאני לא יודע איך להסביר אותו אפילו. כי, כי מה זה בעצם מילים? זה גם, זה, זה, זה משהו שאנשים אמרו, נתנו לזה משמעות, יאללה תתחבר מילים ובלה בלה בלה בלה. פתאום אני לא מבין מרדף אחרי משהו שאני גרמתי לזה, בתכלס זה יזיין אותי. זה באמת, זה אני אשם. אני מבין שאני אשם בכל דבר שקורה לי בחיים. אני מזמן דברים לחיים שלי, לטוב ולרע. ואני יכול לראות שכאילו אם קורה לי משהו ואני חושב שהוא רע, זה בגלל שאני חושב שהוא רע. ואם קורה לי משהו שהוא טוב, אז זה בגלל שאני חושב שזה טוב. זה באמת עניין של להבין, להיות הרבה יותר מודע, קודם כל, באמת מודעות זה מאוד מאוד חשוב. להבין שכאילו כל דבר שקורה לי זה טוב, זה לטובה, כי זה דברים שקורים. זה דברים שכאילו לא משעמם, בוא נגיד ככה. ואם משעמם לי אז אני צריך באמת למצוא עניין, למצוא תעסוקה, לראות מה לעשות, להתעניין, לחפש אינטראקציות. אני מת על טכנולוגיה, מת, באמת, אני ממש ממש אוהב את הטכנולוגיה. פשוט גם זה כנראה, אני מבין שזה זה אופי של מכור. ברגע שאתה משתמש במשהו יותר מדי, אז אתה... זה, זה כאילו זה סוג של בעייתי, כי צריך מידות בחיים. וזה משהו שגם ב... בשיעורי התורה שהלכתי פעם, לימדו, ואני הפסקתי ללמוד את זה, שכל דבר צריך במידה מסוימת. אם אתה עושה משהו יותר מדי, אז או שזה יימאס לך. או ששוב, אתה תהרוס את הדבר הזה, כי אתה תעשה את זה יותר מדי. או ששוב, אתה תהיה ממש ממש טוב בזה, אבל אתה תתחיל פתאום פחות להעריך. או שתעוף על עצמך, וכאילו, תחוף שאתה מעל כולם בדבר הספציפי הזה. ושוב, גם כנראה זה אופי, אני לא, לא יודע, אבל... אני מבין שלהיות מכור זה מתנה, ובמידה מסוימת, אני לא יודע אם כולם מכורים, באמת אני די בטוח שלא, לא כולם מכורים, לפחות לא כל מי שאני מכיר, אבל זה במידה מסוימת, יש יותר מכורים ויש פחות מכורים, כאילו, ברמות נגיד מ-1 עד 10, והקטע הזה באמת, ברגע שאתה תעשה, שאתה עושה משהו הרבה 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 יותר, כאילו... בסוף אתה תהיה, או שתהיה תותח מזה, או שזה יהרוג אותך. ובכללי כולם בסוף מתים. וזה משהו שאני גם, אני מנסה להזכיר לעצמי על בסיס קבוע, יומי, כל יום, אפילו כמה פעמים ביום, שמתישהו אני לא אהיה פה. אה, לפעמים אני כאילו כל כך בפחדים, שאני לא חי. זה כזה... מפחד מעצמי, משהו מטומטם, משהו באמת... מה שיש בפנים, בתוך הדבר הזה, בראש הזה, המוח הזה. מספר סיפורים, דברים כאילו... עכשיו שוב, בתכל'ס אנשים אוהבים סיפורים. פשוט תלמד לספר את הסיפור שלך, תלמד להעביר אותו יחסית בסבבה, אני יודע מה. אני גם... אני יודע שבשימוש שלי, של הסמים, אז די שמתי פס על העולם, אבל פשוט יותר מדי פס. ובערך עשיתי מה שאני רוצה. וחשבתי שהיה לי טוב במובן מסוים, כי הייתי בבועה. עכשיו, אני חושב שהקומבין הזה, בשבילי לפחות, זה כן ליצור לעצמך איזושהי בועה, אבל בלי סמים. כאילו, להיות כל כך חזק בראש, שאנשים לא יוכלו לשנות לך את הדעה כל כך מהר. אתה תבחר אם לשנות את הדעה. ומה אני מתכוון בקטע הזה? אני מתכוון ש... זה חשוב להקשיב לאנשים אחרים, במיוחד לאנשים עם ניסיון, אנשים שהם נקרא לזה סיפורי הצלחה, או אנשים שעברו דברים מאוד מאוד קשים והם הבינו איך להתגבר על הקשיים האלה. וכאילו, מה שאני מנסה להגיד זה ש... כשקשה לנו, זה אומר שתי דברים. אחד משתי הדברים הוא שניהם ביחד. או שאנחנו בעלייה, באמת, אנחנו בקטע טוב, בעלייה, כאילו בונים את עצמנו, מתמודדים עם דברים שהם חדשים לנו, או שאנחנו בעשייה, וכאילו קשה. ומתישהו זה, זה יהפוך להיות טיפה יותר קל, כי אם אתה תתמיד ותעשה משהו הרבה מאוד זמן, אז, אז יהיה לך טיפה יותר קל וטיפה יותר קל, ואז אתה תחפש שוב פעם את הקשה. כי אנחנו אוהבים להתאמץ, אני לפחות, אני גם, אני אוהב להתאמץ, זה משהו שהוא נותן סיפוק ברגע שאתה מתאמץ. למה אנשים עושים ספורט? למה יש דבר כזה סיבויות לאבריה? למה אנחנו... אני לא יודע אם כולם אוהבים לסבול, אבל יש, יש, יש סבל בעולם. העניין זה למה, למה יש סבל? כאילו, למה שאני אסבול? אני אסבול בשביל שאחר כך יהיה לי יותר טוב. או, באמת, זה משהו שגיליתי בריצות. באופניים, בספורט, בכללי. אתה מתאמץ, כואב לך, ומתישהו הגוף, המוח, יודע להפריש, אני לא זוכר איך קוראים לדבר הזה, אבל מפריש משככי כאבים. ואז אתה יכול להמשיך לרוץ. אתה יכול להמשיך לרוץ, אתה יכול להמשיך לרוץ, אתה יכול להמשיך לרוץ. זה מטורף. זה כאילו, אותו דבר גם נגיד שירים אתה רוצה לפתח את השרירים, אתה קורא את השריר. ואחרי זה הוא מתחדש, הוא נבנה מחדש. ויותר חזק, ויותר גדול, ויותר טוב. זה מטורף, גוף האדם, כאילו עם כל הטכנולוגיה שיש, וכל האייפונים, כל האינטרנט, תכף אנחנו במאדים, ספייסקס ייקחו אותנו למאדים בקרוב, ואני מאמין שעוד שלוש שנים כזה כבר יהיה אולי מישהו במאדים, בקצב שהם מתקדמים, זה מטורף. אבל בקיצור, כאילו, עם כל הטכנולוגיה, כל מה שהמדע יודע, ואנחנו עדיין לא יודעים כלום. זה כאילו, אנחנו לא יכולים ליצור בן אדם. אי אפשר ליצור דם, כאילו. טיפה אחת של דם אי אפשר לייצר. כאילו, הבריאה זה הדבר הכי מטורף שיש. כל החיות, כל הצמחייה, כל הטבע, כל הדבר הזה, כל המטריקס הזה. איך הדברים האלה עובדים, איך... אני עד עכשיו ואני בב... מה זה תסביכים על הגוף שלי? אני כל יום לומד דברים חדשים על הגוף שלי, וזה... זה, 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 זה מטורף! וואי, אני מת על הגוף שלי. גם אם הוא משומש, <laughs> הוא דפוק ויש לו בעיות. ואני <laughs> מרגיש שאני... יותר מדי אצל רופאים בזמן האחרון, אני לא כל כך אוהב רופאים, אבל אני לומד לאהוב אותם, כי בסופו של דבר הם, הם רוצים לעזור. וזה כאילו, אני מרגיש שאני רכב שהוא כל יום במוסך, כאילו, מה אני זיהר? כמה בעיות יש לך, אתה גם כן. ו... <laughs> הקטע זה שגם, אני מבין שאני במובן מסוים צריך לטפל בנפש. כי זה משהו שלא רואים, זה, זה, זה כמו פצע שהוא... לא, לא יכולים לראות, יכולים לבדוק נגיד פעילות של המוח ויכולים לראות אם יש איזה עצם שבורה או אם יש איזשהו שריר קרוע, את הדברים האלה מצליחים לראות בבדיקות, אבל לא יכולים לראות מה, מה קורה בנפש, מה קורה בנשמה. ואני מרגיש, חושב, מרגיש, אני כבר... זה משהו שמתבלבל לי בזמן האחרון, הרגשות והמחשבות. ש... שהנשמה שלי היא חוזרת, ואז היא הולכת, ואז היא חוזרת, ואז היא הולכת. משהו... היום היא איתי, היום היא איתי, ברוך השם. אתמול היא פחות הייתה איתי, מחר, אני לא יודע. ואני גם, אני, אני מנסה. אני לא מנסה, אני אפילו מצליח, ואני חושב שזה אחד ה... זה אחד הסודות הגדולים, כאילו, זה להיות בכאן ועכשיו, לא לחשוב יותר מדי, לא... אני תמיד אומר, אני אומר את זה ואני... אני חשבתי שעם השימוש שלי דפקתי על עצמי את הזיכרון, אבל אין דבר כזה, הקופסה שלי... זיכרון מפחיד, יש לי זיכרון מפחיד בקטע טוב ולפעמים רע, ואני מנסה בזמן האחרון לחשוב ביותר בקטע טוב. אני לא יודע לשכוח, אני מנסה לעבוד על זה, יכול להיות שבחיים אני לא אצליח, אבל אני לא יודע לשכוח, קשה לי לשחרר דברים, ובשימוש שלי כן ידעתי לשכוח. זה... עכשיו, ברגע שאתה מושרש בכאן ועכשיו, אתה לא צריך לזכור כלום, אתה נטו... מה שיש בעולם הזה, בתכלס, זה כאן ועכשיו. זה מה שאני יכול להגיד לכם זה שעכשיו אני מדבר, עכשיו, זה מה יש. אחר כך מה יהיה, אם יבוא, יבוא, סבבה. מה היה, היה. אבל המוח, המוח הזה כל כך גאון עד שלפעמים הוא מטומטם. גם, אני קורא איזה ספר המוח הטיפש, וואלה, ספר ממש מגניב על איזה מישהו שחוקר את המוח. מסביר כל מיני דברים עד כמה... המוח שלנו יודע לעשות דברים, שוב, לטוב ולרע, וזה לדעתי זה, זה, זה גם משהו שאני לא יודע איפה שמעתי את זה, או שאולי אני חשבתי על זה, זה שברגע שיש לך כלי, לא משנה איזה כלי, כלי עבודה, כלי טלפון, מוח, שזה גם כלי גוף, ואתה יודע להשתמש בו, זה מתסכל, זה ממש מבאס, זה כאילו... כמו שאתה, אני זוכר בבית ספר, תנאמו לי, יש לך פוטנציאל, יש לך פוטנציאל, יש לך פוטנציאל, ואתה לא מממש אותו. עכשיו, זה, זה, זה נבואה שמגשימה את עצמה, סוג של. במקום שיגידו לי, תשמע, יש לך פוטנציאל, ואתה מממש אותו, ואתה שים לב פה ופה ושם, ו... אז היו יוצרים לי מציאות שהיא יותר כאילו... למילים יש כוח. למילים יש כוח בקטע בקטע מטורף. אם אתה תחזור על המילים שלך שוב ושוב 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 ושוב, ושוב, ושוב בסוף אתה באמת תהיה צודק. Um, אז אני לא, אני לא אומר, כאילו יש את המשפט הזה שאומר, תשקר לעצמך מספיק פעמים בסוף אתה תאמין לשקרים שלך, אז זה, זה, יש פה איזשהו משהו מוזר כזה לדעתי, כאילו אמת ושקר, זה אותו דבר. זה כאילו... איך אני אסביר את זה? זה קצת קשה להסביר, אבל... זה זה כאילו אני אגיד, אין דבר כזה שקר ואין דבר כזה אמת, יש את עכשיו. וזה שהמציאו נגיד את המחר, זה יכול להיות שקר. אבל כשיגיע המחר, אז זה יהיה אמת, אבל אם הוא לא יגיע, אז שיקרו לנו. וגם לי רוב החיים העם, אני אגיד, סוג של... סוג של שיקרו לי. וזה לא ששיקרו לי בקטע רע. פשוט אנשים בורים בכל מיני דברים, לא יודעים. אז אני כאילו לקחתי את זה לקטע השלילי. במקום להגיד, אה, טוב, בסדר, הוא לא, הוא לא, הוא לא הבין מה הוא אומר, והייתי צריך לבדוק את הדברים יותר לעומק. הוא מתח את זה אשמתי, אני אשם. אני השם. אין צריך לקחת אחריות, אני צריך לקחת אחריות על החיים שלי. אני צריך לקחת אחריות על הזמן שיש לי בעולם הזה, כי הזמן הזה הוא מוגבל. אני צריך ללמוד לנהל את עצמי, אני צריך ללמוד לנהל את המחשבות שלי, אני צריך ללמוד להיות בטוב עם, עם עצמי קודם כל, ואני מרגיש שלאט לאט כאילו ממש, ממש כיף להיות עם עצמי. הבעיה שגם זה בקטע, נחזור לקטע של המחור, אני יכול להיות עם עצמי יותר מדי. זה בעייתי. אז אני מנסה להיות יותר עם אנשים. Uh, וזה הקטע, להיות בטוב עם אנשים אחרים, עם בתכלס, עם כולם, עם כל האנשים, בלי יוצא מן הכלל. לא לעשות uh, השוואות ולא לשפוט ו... לחפש באמת את החיובי. וזה גם, זה, זה דפוס חשיבה. לחפש את הטוב כל הזמן. ויש כאלה שאומרים שזה בתכלס יותר קשה להיות אופטימי מאשר להיות שלילי. אני מנסה גם את זה לשנות בראש, ולהגיד, לא נכון, זה קל להיות חיובי. ברגע שאתה חיובי, כאילו, כל הזמן, זה, שוב, זה מיינדסט, זה, זה באמת, זה לשכנע את עצמך. עכשיו שוב, זה לא... זה כאילו אתה יכול להגיד, שמע, אתה יכול לשקר לעצמך, שגם כשלא טוב, הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב, הכל טוב, ובסוף דברים יסתדרו, דברים יהיו יותר ויותר טובים. אבל אם אתה תשכנע את עצמך שדברים לא טובים, אז euh, נחשו מה, דברים לא יהיו טובים, כאילו. זה ממש ככה. אם תספר לעצמך סיפור שאתה הכי טוב במשהו, ושוב, גם תשאף להיות באמת הכי טוב במשהו, סביר להניח שאתה בסוף תהיה הכי טוב בדבר הזה. העניין זה לעשות את זה כל הזמן, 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 פה, כאילו, אני חושב שאיינשטיין אמר את זה, והוא באמת היה גאון, מה זה גאון? הוא אמר שאחד הכוחות החזקים ביקום הזה, זה הכוח שלה, אה, ריבית דריבית. עכשיו, שוב, זה גם מתקשר לעולם פיננסי, ואני אוהב פיננסי, אני אוהב מספרים, אה, ש... שוב, זה, זה השקעה לטווח הארוך, אם אתה עושה משהו, נגיד לשנה, אז אתה תהיה טוב, לא יודע, כפול אחד. אם אתה תעשה משהו חמישים שנה, אתה לא תהיה טוב כפול חמישים, אתה תהיה טוב כפול אלף. כי בשנה הראשונה זה כפול אחד. בשנה השנייה זה כבר 1 כפול 2, 2. בשנה השלישית זה 2 כפול 2, זה 4. הריבית היא כביכול הרבה יותר גבוהה. זה... בסוף אתה, אתה, אתה מכפיל את זה, אתה צובר. זה... איך יכולים להם זה הופך להיות לינארי, העקומה הופכת להיות כאילו הרבה יותר חדה. זה בהתחלה מתחיל כזה בדשדוש כזה, זה כזה ככה כזה, או אפילו ככה כזה, נגיד, ואחרי זה זה הופך להיות כזה... הקטע זה שאני חושב שרוב האנשים הם פשוט... יש הרבה הרבה הסחות דעת בעולם הזה, יש הרבה המון, המון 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 דברים, ואני למשל מאוד מאוד התבלבלתי, מאוד עד עכשיו אני מתבלבל. מה אני רוצה מעצמי, מה אני אוהב לעשות, מה אני לא אוהב לעשות, מה פה, מה שם, מה זה. ואתה יכול לאהוב, כאילו, אתה יכול לאהוב הכל, אבל אתה לא יכול להיות מקצוען או תותח או ב מאוד מאוד גבוה כשאתה עושה יותר מדי דברים. או שאתה עושה מלא מלא דברים ואתה סופר כישרוני, לא יודע, זה אנשים מיוחדים אולי, אבל אם אנחנו נתרכז במשהו אחד, שתי דברים, שלוש דברים, חנוק, גג, די, אז אנחנו נהיה ממש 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 טובים בזה לטווח הארוך. ושוב, לא להתייאש, כמובן, להיות באמת, לעשות מיינדסט חיובי, לשים את הדברים, ה... לחפש תמיד את הדברים הטובים. וברור שיש דברים שליליים בחיים, ויש דברים שהם פחות חיוביים, לראות איך הופכים אותם, איך משנים אותם, איך... עושים כזה ככה, ואז טאק, למעלה. זה... אין מה לעשות, פעם אנחנו למעלה, פעם אנחנו למטה. הקומבין הזה לזכור ולהבין שכשאתה למטה, סימן שהיית למעלה, היית ממש בהיי, היית בוואו, היה מטורף, איזה כיף. אז אתה יורד, וגם במניות יש מימושים. יש מניה, וואלה, פתאום יש לה פיק, היא עולה באיזה 100%. ולמה? כי היה חדשות טובות, כי זה קרו דברים טובים בחברה. ומשקיעים נכנסו, כי הם רואים מה, מה טוב, החברה פתאום החפיאה את הרווחים שלה, את המחזורים, עניינים. הם מוצאים הרבה יותר מוצרים, פעם זה היה מוצר אחד, אחר כך זה נגיד שלושה, ארבעה מוצרים, זאת אומרת שהם מוכרים יותר. כל מיני דברים כאילו חיוביים, אז המניה עולה. אבל מה קורה אחרי שהיא עלתה 100%? היא לא יכולה להישאר כאילו כל הזמן בעלייה. יש מימושים, אנשים מוצאים את הכסף, רוצים לקחת רווחים. לוקחים רווחים, יש ירידות. יש ירידות של 10, 15, 20, 30 אחוז. 30 אחוז זה דרסטי, זה ממש קיצוני, אבל יש. מה קורה לאנשים שרואים ירידות? הם בשעות. זה, זה כאילו זה טריגר שמפעיל יותר ירידות ויותר ירידות, וזה מסוכן כביכול. המשקיעים החכמים... רואים שיש ירידה, אני כזה, אוי, מגניב, יש הנחה? כמה הנחה? 10%, 15%, 20%, אני קונה. למה אני משקיעה לטווח הארוך? אני לא, לא מהמר, אני לא קונה עכשיו ורוצה למכור מחר. אני קונה עכשיו, אני קראתי לחברה, חקרתי לחברה, אני מבין מה הסיפור של החברה, אני אוהב את החברה, אני מאמין בה, אני כאילו... רוצה להיות חלק, כי, כי מה זה כשאתה קונה מניה? זה להיות חלק מחברה. חלק אולי קטן, תלוי כאילו כמה אתה שם. אפשר גם לנקוט את כל החברה, זה פשוט, לא אה... יודע, נגיד חברה כמו טסלה, שווי שוק של פעם אחרונה שבדקתי, אני חושב שזה היה 700 אה, מיליארד דולר, לא כל כך הרבה. אה, מה אני רוצה? אני בא לטסלה, שלום טסלה, מה נשמע? יש לי 700 מיליארד, אני קניתי, את שלי, ואז אני הופך אותה לפרטית. אבל אני לא הייתי עושה דבר כזה, כי אני הייתי רוצה שהרבה מאוד אנשים ייהנו וישקיעו בחברה הזאת, כי החברה הזאת היא משנה את העולם בקטע סופר דופר חיובי. ואני מיום יום מבין את זה שכנראה לא כל האנשים בעולם יבינו מה החברה הזאת מנסה ולדעתי גם מצליחה לעשות. אני חושב שזה לדעתי החברה כרגע מקום ראשון בעולם, אם זה חדשנות, ואם זה מטרות שבאמת אה, אה, באות לעשות טוב לכדור הארץ, לחשמל. ל... חשמל, חשמל זה, זה מבחינתי, האנרגיה זה, זה המטבע, והם פשוט אה, עובדים בקטע של כרגע זה כביכול, זה חברה של מכוניות, אבל זה חברה שהיא הרבה יותר, זה חברה שהיא תוכנה, חברה של אנרגיה, סוללות, חברה שאני שה... חושב ש... שבא... במילה אחת, זו חברה שהיא יעילות. יעילות, ואת האמת, יש להם ביצים, הם... זה לא שהם לא מפחדים, הם מפחדים, אבל הם עושים. הם כאילו... הם טועים הרבה יותר מכל שאר החברות ביחד, אבל מכל טעות הם מתקדמים גם יותר מהר. הם לומדים מאוד מאוד מהר ומתקדמים. כל תעשיית הרכב, בוא נגיד ככה, היא נמנמה תקופה מאוד ארוכה. ואגב, גם רכבים, אני... אהבת ילדות, מה שנקרא, אני אוהב רכבים מה שאני זוכר את עצמי. ורכב בנזין זה טוב ויפה ונחמד, עושה רעש, יש שיפורים, עניינים, דברים וזה, וזה, אבל רכב חשמלי, ושוב, בדגש על טסלה, זה כבר לא, זה משהו אחר, זה כמו, זה השוואה באמת בין uh, נוקיה, צביקה פיק של פעם, ואייפון. זה ההבדלים, כאילו, אז טסלה uh, יצרו uh, תחרות חדשה. וברגע שאתה ממציא תחרות, אני לא חושב שאף אחד, אף אחד לא יכול עליך אף פעם, אבל יהיה מאוד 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 קשה לנצח את מי שהמציא את התחרות, הבנתם? או נגיד עכשיו מי שהמציא את השחמט. סביר להניח שהוא הכי טוב בשחמט. ברגע שאתה ממציא את המשחק, אף אחד לא יכול עליך, כי אתה ממש... המצאת את הדבר הזה, אתה כאילו חשבת על זה. המוח שלנו באמת הוא, הוא, הוא מטורף בקטע טוב. בקטע מאוד מאוד טוב, אנחנו יכולים באמת, מה שנקרא, יש מאין, להמציא משום דבר, הכל. אז בחזרה לטסלה, מה שהם עושים זה באמת לייעל את העולם. אתם יודעים, התחיימות גלובלית, כל השיט הזה, אתם בטוח, כל מי שמקשיב לי, אנחנו בישראל חם. וזה נהיה יותר ויותר קיצוני, ואני בן אדם שמזיע מלא, וזה פשוט משגע אותי. כל הזיהום הזה, לא בריא. דלק, שורפים, ואז זהו, נגמר הדלק. צריך עוד פעם לקדוח ולהביא דלק מהלא מה יודע מה. מתחת לאדמה, עניינים, נפט, זה, שטויות. חשמל, בסוללה, אנרגיה מתחדשת. ברור שגם הסואלות יש תהליך לייצר אותן וזה, ידה ידה ידה, אבל בטסלה מתרוקן את הסואלה, לא זורקים את הסואלה על הפח, מתאינים אותה שוב, ושוב, ושוב, כמו באייפון. עכשיו שוב, הסואלה של האייפון מחזיקה לשלוש, ארבע, חמש שנים. הסואלה של טסלה, כי זה כבר סואלה הרבה יותר גדולה, באייפון זה סואלה קטנה, אבל בטסלה יכול להחזיק לעשר, חמש עשרה, עשרים שנה, תלוי איך אתה נוהג. ושוב, תעשיית הדלק לא מתה על זה, כי תעשיית הדלק עושה הרבה הרבה כסף, מזה ששורפים את הדלק ואז הם מביאים עוד, הרווחים כנראה הרבה יותר גדולים, יש הרבה קונספירציות לגבי העניין הזה, אבל בסופו של דבר, זה לא שדלק לא טוב, דלק טוב לדברים מסוימים, זה טוב לטילים, לחלל, לספייסקס. Uh, כביכול הבעיה הגדולה של חשמל זה הדחיסות של האנרגיה כביכול והטעינה ששוב גם בזכות טסלה אז עובדים על זה מאוד מאוד חזק ושוב בזכות הרבה מאוד אנשים בעיקר אילן מאסק אבל עוד המון המון מוחות גאוניים uh, אז uh, המטרה כביכול uh, נהייתה הרבה יותר uh, ברגע שאנשים יודעים מה המטרה הם עובדים הרבה יותר קשה בשביל זה ו התחיסות של, ה... של הסוללות זה יעלה ויגבר ויהיה יותר ויותר ויותר טוב כרגע באמת בהשוואה נגיד לדלק אנחנו עוד לא שם אבל מתישהו זה יעקוף גם את הדלק גם אם זה במחירים וגם אם זה במשקל ושוב בוא נגיד ככה בכוח חשמל הרבה יותר חזק כי הכי פשוט כשאנחנו מדליקים מנורה היא נדלקת כאילו, במהירות האור מה שנקרא. Ee, אבל כשאתה מדליק אש, יש איזשהו תהליך שקורה, זה לא ישר. רכב, בונה מומנט, סלט, עניינים, פיצוצים, בלאגנים, זה, זה כאילו כל כך לא יעיל ביחס לחשמל. אני זוכר שראיתי איזשהו סרטון שוואללה הוא, הוא ממש ממחיש את הפואנטה, כאילו. תנסו לדמיין לעצמכם שכל הטלפונים שלנו... היו עובדים על דלק. זאת אומרת, היו צריכים להניע אותם, היה יוצא מהם איזשהו אגזוז שמזהם, ושמן, וחלפים, ודברים, ובלאגנים. עכשיו, קחו את זה על כל מכשיר חשמל שקיים. זה היה פסיכי, נכון? זה היה גועל של נפש, נכון? אז... זה התעשייה של המכוניות. מטוסים גם... ושוב, כי זה יותר קל, זה באמת יותר קל בנזין. למרות שלדעתי זה, זה הרבה יותר מסובך, אבל... שוב, יותר קל, עשו על זה יותר רווח. שוב, קפיטליזם גם, נחמד נחמד. אם אפשר להרוויח, למה לא? מה טוב? אנשים אוהבים את הקל. אבל יש אנשים שאוהבים את הקשה, ובאמת, ברוך השם, ברגע ש... שוב, טסלה לא עשו את מה שהם עשו ביום. לקח להם עשור, אפילו יותר, אני חושב מ-2007-2006. לקח להם הרבה מאוד זמן להגיע לאיפה שהם היום, ומה שמטורף זה שהם לא עוצרים. הם לא נחים, הם לא... הם לא נחים על זירת הדפנה, מה שנקרא. הם ממשיכים לעבוד כמו משוגעים. כי... זה שאתה מציב לעצמך מטרות ואתה מגיע אליהן, זה לא אומר שאתה לא מציב לעצמך מטרות חדשות. יותר גבוהות. דברים יותר מטורפים. זה שכאילו הרכב הראשון שלהם שהם עשו, הרודסטר ב-2008 שהוא יצא והם התחילו למכור אותו, אני חושב, הצליחו לייצר אותו ב-2010. זה רכב חשמלי שעשה 0 ל-100 בפחות מ-4 שניות, אני חושב, שזה מטורף. וזה היה ב-2010. ובמחיר שהוא לא כל כך יקר ביחס לסופר קאר וכאלה. אז מארבע שניות הם ירדו ל שניות בעשור. אפס למאה 100 קמ"ש בשתי שניות. אני לא מכיר רכב בנזין, זאת במחירים של טסלה, שעושה אפס למאה בשתי שניות. אין, זה לא, לא קיים דבר כזה, זאת אומרת התחרות היא כבר, אין תחרות, הם יצרו תחרות חדשה. ואנחנו עוד לא מדברים על הסופרקאר, הסופרקאר של טסלה, שזה הרוצטר החדש. אה, מאמין שאולי סוף שנה נראה כמה חתיכות כאלה, אולי, לא בטוח, כי זה לא פרסט אה, פריוריטי שלהם. הם קודם כל, מה שחשוב זה הרכב בייצור המוני, שזה המודל שלוש, המודל וואי. טנדר גם, כי המשימה שלהם היא מאוד מאוד פשוטה, זה להאיץ את המעבר לאנרגיה בת קיימא, בר קיימא, בת קיימא, לא זוכר כבר, למדתי את זה בגיאוגרפיה. Renewable אנרגי, בקיצור, זה המשימה, זה, זה המשימה, כמה שיותר מכוניות על הכביש חשמליות, ככה יותר טוב. וזה לא שהם לא מעודדים תחרות, הם מעודדים את המתחרים שלהם. הה... אם נכנסים לאתר שלהם, יש להם מלא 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 פטנטים שזה אופן סורס. הם כאילו משתפים, קחו, קדימה, תעשו, כולם תעשו כמונו. אבל לא כולם, לא כל יצרני הרכב באמת מסוגלים להשקיע את המשאבים, בוא נגיד ככה, ולעשות את זה, והם משקשקים, הם מפחדים. אני באמת לדעתי, רוב יצרני הרכב שאנחנו מכירים היום לא יהיו קיימים בעוד 20-30 שנה. יהיו כל מיני ריברנדינג, שינויי שמות, פשיטות רגל, יהיה ייחודים. ושוב, הכל טובה, כאילו, זה בסדר. מה שמגיע מגיע, אני באמת אני אוהב את המשפט הזה, מה שמגיע מגיע. אז מה שאני בא להגיד בסופו של דבר זה שהעולם הזה יפה, העולם הזה קסום, העולם הזה רק מגיע לכבהים יותר ויותר מטורפים. גם לצד השני, יש כנראה גם, לא יודע, תהומות יותר גדולים. אין מה לעשות, זה, זה סוג של כמו רכבת הרים, יש באמת עליות מטורפות ואז יש גדולות מטורפות. וזה כמו, לא יודע, נגיד מלחמת העולם הראשונה, שזה היה גרוע, מלחמת השנייה זה היה כבר יותר גרוע. מלחמת העולם השלישית, שאולי זה הקורונה, אני לא יודע, כאילו, מגפות, בוא נגיד ככה, לא, לא מלחמת העולם השלישית, אבל מגפות, זה, זה כאילו, אנחנו, זה המוח שלנו הופך את הדברים האלה ליותר גרועים. <אז> אבל בתכל'ס זה, זה יותר טוב, כי מכל קושי, ככל שהוא יהיה יותר ויותר גדול, כך אנחנו נגדל יותר. ואנחנו נתפתח יותר, וגם מה שמגניב כאילו, גם בקטע של החלליות, של ה... לטוס לחלל, לירח, למאדים. תחשבו כמה, כמה גאוני אילן מאסק חושב בקטע של... אם חס וחלילה קורה פה איזה משהו באמת בכדור הארץ והכל מתפוצץ, זהו, נגמר הציוויליזציה שלנו, נגמר בני אדם, אין יותר בני אדם, ביי. זה היה תכלס, ככה הוא חשב, ואז הוא אמר בואנה, צריך להגיע, כאילו צריך עוד כוכב לכת, זה, זה לא מספיק כוכב לכת אחד. ואולי זה אחת הבעיות של הדור הזה, שאחד ש... <laughs> לא מספיק. <laughs> <laughs> תמיד צריך <laughs> בקאפ, ועוד בקאפ, ועוד בקאפ. והשאלה כאילו כמה בקאפים אתה כבר צריך. <laughs> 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 במקום שיהיה לך משהו אחד ותשמור עליו כמה שיותר. <laughs> ו... אז בקיצור, משנת, לא יודע מה זה, ה-67, שנת 70, שהגיעו ש... לחלל, היה איזה נחיתה על הירח, יש כאלה שאומרים שזה בכלל לא קרה, אני מאמין שזה קרה, וזה היה מאוד מאוד מלאי, וזה ריגש מאוד מלא מלא אנשים, ופה ושם וזה, אבל אז זה פשוט נפסק, כאילו, לא, לא, לא היה חדשנות בנושא, לא היה התלהבות, אנשים, כי אנשים לא הבינו מה הקטע, כאילו, אוקיי, אז הגענו לחלל. ומה עשינו בחלל? אה, אוקיי, היינו בירח, בירח מגבינה, לא, סתם. אבל כאילו, אוקיי, נו, ומה, מה, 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 מה עלה? לא, לא הבנו? אנשים לא הבינו, איבדו עניין, ונגמר הסיפור. הלמה הוא מאוד מאוד חשוב. ככל שנחדד את הלמה שלנו, ככה יהיה לנו יותר קל בחיים. עכשיו, שוב, ברור שיהיה קשה, אבל יהיה פחות קשה, בוא נגיד ככה. קיצור, אני רוצה לאחל לכולם יום יפה, יום קסום. באמת שפע של בריאות לכולם, הרבה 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 אנרגיות חיוביות, רק חיובי, רק טוב. וכשמגיע דברים שהם לא כל כך טובים, לנסות להבין איך הם כן טובים. ואני רוצה לעוף. באמת, אני רוצה לעוף. ולעוף זה הרבה בראש. אני בחור של טיסנים וכאלה, אני אוהב, אני אוהב כל מיני מטוסים ושטויות, בזמן האחרון קצת שכחתי את זה. וואלה היום הטסתי, זה היה ממש ממש כיף. והטסתי לא כמו מכור, את האמת, הטסתי יחסית בטוב טעם, לא יותר מדי זמן. ואת האמת שוב, כי, כי קרה איזה משהו שלא יכלתי להמשיך. למרות שיכלתי להמשיך בכוח, אבל הבנתי שזה לא עובד בכוח, צריך במוח יש מוח. Uh, בקיצור, באמת, שיהיה לנו רק טוב, רק טוב, ולדעתי כבר טוב. <קש> יאללה, ביי ביי.